שלום על כולם, קוראים לי זולפה דעס, ואני באתי היום כדי לשתף אתכם ביסודות הצלחה שלי בקריירה, למרות כל הקשיים והאתגרים שנתקלתי בהם בדרך. אז תחנה ראשונה הייתה בגיל 12, שהייתה תוכנית בית ספרית שקראו לה סאמר סקול, שבמסגרתה נוסעים ללונדון ללמוד אנגלית. ולי היה חלום להשתתף בתוכנית הזאת, אבל להורים שלי לא היה את הכסף לממן את התוכנית. <אח> זה, אנחנו מגיעים עם משפחה סוציו-אקונומית קשה, משפחה מרובת בנות. מה שאני עשיתי, זה פניתי למורה לאנגלית ועזר לי לארגן תלמיד שניתן לשורים פרטיים באנגלית, ודרך התלמיד הזה הצלחתי להגיע לעוד תלמידים. חסכתי למשך שלוש שנים, ובכיתה ט' הצלחתי לטוס ללונדון לתוכנית סאמר סקול. מה שאני למדתי, שהיא מחוויה זו, כמה כסף ועבודה הם משמעותיים לחיי אדם, ובעזרתם אפשר להגשים חלום. למרות כל הקושי, זה היה שווה להשקיע ולהתאמץ ולהגשים את החלום הזה. תחנה שנייה זה הייתה בגיל ההתבגרות. באחת השיעורים, אחת המורות אמרה לנו שסטודנטים ערבים מאוד קשה שיתקבלו באוניברסיטת תל אביב, וטופסי הרשמה שלהם זורקים אותם לפח. אני נורא נבהלתי, כי החלום שלי זה היה להגיע לאוניברסיטת תל אביב ולרכוש השכלה גבוהה. מה שאני עשיתי, השקעתי את הנשמה במבחני בגרות, הגעתי לממוצע מאוד גבוה, נרשמתי והתקבלתי. להתקבל זה נחמד, אבל לא היה מישהו שיממן את זה. מה שאני עשיתי זה אה, לעבוד משמרת בוקר, לילה, ערב, חגים, שבתות, שישי, שבת, הכל כדי לפרנס את עצמי ולממן את הלימודים שלי וגם על הדרך אה, לפרנס את אימא שלי. אה, זה לא היה פשוט, אבל זה היה שווה. אה, עם סיום התואר, התקבלתי כמורה, והשנה אחרי זה הבנתי שזאת לא הקריירה שלי, שזה רק לחץ חברתי מלהיות מורה. הפעם החלטתי שאני הולכת על מה שאני רוצה. בדיוק נפתחה תוכנית שקראו לה אה, לימודי נשים ומגדר באוניברסיטת תל אביב. התעניינתי, נרשמתי, התקבלתי לתוכנית. שוב לחץ חברתי, לא כדאי, אין לכם כסף, כבר יש לך קריירה, כבר יש לך תואר ראשון, אין צורך. והפעם אני מחליטה ללכת עם הלב שלי, הולכת, מסיימת את הלימודי נשים ומגדר, ומבינה שזה הקריירה שלי. מה שאני הרגשתי, שזה היה שווה ללכת עם התשוקות שלי ואיפה שהלב שלי רוצה. התחנה השלישית שלי, זה היה באמת להתפתח בתחום אה, עצמת נשים וקידום נשים, ובאמת אה, אה, קיבלתי הצעות עבודה טובות, עד שאני מגיעה לאחד הארגונים הגדולים בארץ, שירות התעסוקה הישראלי, שמהיום הראשון העריך אותי, קיבל אותי, נתן לי להביא את כל הכישורים ואת היכולות שלי, קידם אותי לי ליועצת ראשית, מנחה קבוצות. מפתחת תוכניות לקידום נשים בתעסוקה, מושלם, קריירה מושלמת, הערכה מלאה, אבל לי היה חלום לעשות את התואר שני שלי, אבל הפעם יש לי כבר ילדה ובן זוג מהמם, ואני צריכה למצוא את הבלנס, את האיזון בין קריירה למשפחה. ולמצוא גם את הזמן לתואר שני. חיפשתי בכל מיני מוסדות בארץ, עד שאני מגיעה לקרייה האקדמית אונו, שהציעה תואר שני בימי שישי. כך יוכלתי לשמור על הקריירה שלי, פרנסה שלי, וגם לקבל תמיכה מהמשפחה בימי שישי, שזה יום מנוחה לכולם, שיכולים אה, לדאוג לילדה שלי. אה, מאוד השקעתי, מאוד נהניתי בלימודים. וגם השאיפה זה היה להצטיין, השתלבתי לתוכנית מצטיינים, והפעם סיימתי את התואר בהצטיינות יתרה. אני מסיימת את התואר, הגשמה, סיפוק, יומיים אחרי סיום תואר אני מקבלת טלפון מהקרייה האקדמית אונו בהמלצת המרצה שליוותה אותי במסלול מצטיינים שהציעו לי ללמד קורס באונו. חתמתי על חוזה, זה היה מבחינתי כאילו הוואו שאני יכולה להגיע אליו. אני מתחילה, משקיעת כל הנשמה להכין את עצמי לקורס, מסיימת קורס ראשון, שנה אחרי זה מציעים לי עוד שלושה קורסים, שאחד מהקורסים זה היה לימודי נשים ומגדר וניהול קריירה, שזה החלום שחיכיתי לו כמעט עשרים שנים, ללמד את הקורס הזה. זה היה מבחינתי ניפוץ תקרת זכוכית. מה שאני למדתי על עצמי, שבאמת היה שווה את כל הכוח רצון שהיה לי לאורך כל הדרך. זה הסיפור שלי, וההמלצה שלי אליכם זה באמת להתעקש ולא לוותר על החלומות שלכם. תלכו לפי התשוקות שלכם ואיפה שהלב רוצה ולא לפי הלחץ החברתי. ושבאמת כוח הרצון שלכם הוא זה שיביא, שיוביל אתכם לאורך כל הדרך. <אח> אם אני הצלחתי, למרות כל הקשיים והאתגרים שנתקלתי בהם בדרך, אני בטוחה שגם אתם תצליחו. תודה רבה.